שלום לכולם וברוכים הבאים לבואו נשחק סימס 4 חלק הראשון. איזה כיף. אני מתחילה סדרה חדשה מכיוון שאני ניסיתי להחזיר את ה-Outdoor Trip וה-Get Work וזה לא כל כך עבד לי לצערי, וזה מה שקרה בעצם למשחק להימחק לי מהמחשב לגמרי. אז כן, בגלל זה אני גם עושה את הסדרה החדשה לצערי, אבל לא נורא, אני אחזור אליכם כשאני אגמור לעצב את הדמויות. אוקיי, חזרתי. סיימתי לעצב את שלושת הדמויות החדשות של הסדרה החדשה. אז ככה, היא ג'ינה, אני חושבת שהמחשב, אני לא יודעת אם זו התוכנה נתקעה או המחשב עצמו, אני לא יודעת. אוקיי, זאתי ג'ינה לוי, ההליכה שלה היא כזאת, הקול שלה הוא כזה. שנייה, הנה, זה. אוקיי. היא רוצה להיות כוכבת, היא צ'טפול, אוהבת ספרים וגופבול. אין לי מושג מה זה. ויש פה את השותף לדירה שלה שקוראים לו לורן קינג. שכחתי לעשות לך הליכה, הוא יהיה איש עסקים, אז זה יהיה הליכה של מתנשא. הם כולם שלושתם יען גדולות. אוהב כסף, כדורגל, עוד פעם כסף וסנוב. ובואו ונכיר את האח התאום שלו, ג'ונס. והוא, בואו נראה, יהיה לו הליכה כזאתי. שכחתי לעשות להם הליכות רק לבת. הוא יהיה אתלט, אוהב כדורגל, צ'טפול והוא רומנטיק. וזה הוא בעצם האח התאום של לורן. אוקיי, את הבגדים אין לי כל כך כוח להראות לכם, אבל טוב שיהיה. אני לא יודעת מה קרה למשחק. אם זה המשחק או המחשב עצמו. לא יודעת. וואי, זה מעצבן. אני מקווה, אוי. וואי, המשחק נתקע לי רצח. טוב, לא נורא. אני מקווה שזה יסתדר לי בהמשך. יואו, זה מעצבן. מאוד מעצבן. אוקיי, אני כבר חוזרת אליכם. בואו נמשיך. אז זה ה-everyday של ג'ינה. רגע, הנה. פורמל שלה. אתלט. סליפ. לא היה לי כוח להשקיע. בהמשך אולי. פארטי סווימר. היא לבנה קצת אבל לא נורא. ובואו ונראה את הבגדים של לורן, שהוא בעצם, אני רוצה שהם יהיו בעל ואישה או אח שלו התאום באי, אני עוד לא יודעת, נראה. זה everyday שלו. פורמל, אתלט, סליפ, פארטי וסווימר. אוקיי, ובואו נעבור לאח התאום שלו. זה הבגדי everyday של ג'ונס. פורמל, אתלט, סליפ, שימו לב. זה כל כך מגניב. כן, רואים לו את כל הקוביות. עשיתי אותו קצת יותר שרירי מהאח התאום שלו, כי הוא אמור להיות אתלט. והפארטי שלו, וסווימר. אוקיי. רגע. בריחה אני לא יודעת אם אני אעשה אולי בהמשך, אבל לא בריחה בתוך הבית. אוקיי, בואו ונלך למפה לבחור להם בית. אוקיי, שכחתי לעשות את זה. אוקיי, נעשה את זה. בואו וניקח תמונה אחרת. נראה לי אחלה, כי הוא כזה מחזיק בחברה שלו לעתיד ואח שלו התאום, אז אין לי בעיה עם זה. share and play. זה אמור היה ללחוץ. זה טוען. ייקח שעה לטעון, אבל זה אולי אפילו פחות. אני אחזור עליכם שזה יגמור לטעון. הנה המסך עלה. אז המשחק קצת השתדרג. אמור להיות כאן את עיר העסקים של ה-Get Work, אבל אין לי מושג למה אין את זה. בואו נלך לווילו קריק. אני כבר בניתי את הבית לפני שהתחלתי את
את הסרטון, ואולי אני אעשה את אני לא יודעת למה זה נתקע, אני אחזור אליכם שזה יפסיק להיתקע לי. לא משנה, הנה, חזרנו. אוי ויי, אין לנו מספיק כסף. אז שנייה אחת, אני תכף אחזור אליכם. חזרתי. אז מקודם אי אפשר היה לקנות את כל הבתים, השתמשתי בצ'יטים, פרי ריל אסטייט, אתם עושים את זה בלי רווח, ביניהם רק אחרי האסטייט הזה, רווח און, ואז זה ייתן לכם איזה בית שאתם רוצים בחינם. אז אנחנו ניקח את הבית הזה, כי זה בית שאני בניתי מקודם, לפני שהתחלתי. אז כן, טוב, ניפגש במשחק. אוקיי, המשחק נטען, איזה כיף. אוקיי, אז בואו ונתחיל. רק לפני שנתחיל, אני עשיתי, קודם כל הייתה מיטה זוגית כאן בחדר הזה, אבל שיניתי, כי זה בעצם החדר שלה ושלו. הם ישנו במיטות האלה, ובהמשך אני אעשה מיטה זוגית. טוב, בואו נתחיל לשחק. אוקיי. אין כרגע ממש הרבה דברים, זה סתם לא היה לי כוח להשקיע עם הבית. טוב, אז בואו אוי, לא. מה קרה? שנייה, אני לא מעבר למשחק, אני חוזרת אליכם דקה.